אז נכון, צריך להודות על האמת. זה לא קל. יש רגעים קשים. לפעמים הכיתה קשה. לפעמים יש בחור שקשה להיות לידו. הוא מעיק, מציק, מטלטל אותך. ולפעמים אפילו דוחה. לא נעים להיות שם. אבל בשביל זה יש כינוס השלוחים. בשביל שנעמוד ונזכור, מדובר פה בבן יחיד של הרבי. ואנחנו קיבלנו אותו. צריך לשים לב אל הנשמה. בימי בראשית של הישיבה, ערב אחד, אני חודש אלול, אני יוצא הביתה סוף סוף אחרי יום מייגע, אני שומע כל נער בוכה. אני מסתכל בחושך, אני רואה את יוסי יושב על אבן ובוכה. מה קרה? הוא סיפר לי שעוד פעם הבחורים הציקו לו והרביצו לו וקשה לו, והוא לא יכול להישאר בישיבה יותר. כנראה שאבא שלי צדק, הוא אומר לי. אבא שלי הוא לא אוהב חב"ד, הוא בכלל לא רצה שאני אלמד פה, ואחים שלי לומדים בישיבות ליטאיות, ורק אני הגעתי לפה. המשכתי איתו את השיחה, והוא סיפר לי איך הוא הגיע לישיבה. אבא שלי, הוא אומר, לא האמין בכלל שאני אתקבל לישיבה. כל החיים הייתי בכיתת המסדרון, הסתובבתי בחצר של הבית ספר, לא הייתי באף כיתה. השבת, אבא שלי מול כל המשפחה המורחבת, התערב איתי על 200 שקל אם יש איזה ישיבה בעולם שאני אצליח ללמוד בה. אז אני בשביל להראות לו, באתי לישיבה. אבל כנראה שאבא שלי צדק וזה לא בשבילי והחברים פה מציקים לי. למחרת, בהפסקת צהריים, הרב רבינוביץ' פגש את הבחור ופתח איתו בשיחה. והרב רבינוביץ' גילה שיש לו יום הולדת באותו יום. הרב רבינוביץ' לא ידע הנחות, ישר ראה את הנשמה ושאל אותו, יום הולדת? כתבת כבר לרבי? הבחור אבל לא ידע מה זה לכתוב, והוא גם לא ידע מה זה רבי. אבל הרב רבינוביץ' לא ויתר, כדרכו, ישב וכתב איתו אות באות מכתב לרבי. במשך השנים ראיתי המון המון מופתים, תשובות ויחס מיוחד של הרבי לבחורים שלנו. אבל את התשובה הזאת קשה לי לשכוח. הרבי כותב לו על בחור, כותב לבחור שרוצה לעזוב את הישיבה בגלל הקשיים שלו. והרבי כותב לו שידע שכל הקשיים שהוא רואה בישיבה זה רק ניסיון לבדוק האם הוא רציני בהחלטה שלו ללמוד בישיבה. ובסיום המכתב הרבי כותב, במה שכותב על היום הולדת שלו, הרבי כותב ברכות נפלאות לשנת הצלחה. באותו זמן, איש צוות אחר שידע על היום הולדת, ארגן לבחור יום הולדת הפתעה. הוא ארגן את הבחורים להפתיע את יוסי, וכל הבחורים שיתפו פעולה באופן מיוחד, ובאמת, מאותו רגע, מאותה מסיבת יום הולדת, המצב החברתי שלו השתנה ללא היכר והוא נשאר בישיבה. עבר זמן, והגיע חודש אדר, כמו עכשיו, מתכוננים לפסח. התחלתי ללמד בכיתה הכנה לפסח, והיה לי התלבטות גדולה. האם ללמד אותם את כל מנהגי חב"ד, כדת וכדין, או ללמד אותם רק דברים בסיסיים, בתקווה שאת זה הם יקיימו. והחלטתי לראות את הנשמה בלי הנחות, אפילו שלא היה נראה שיש עם מי לדבר, החלטתי ללמד את כל ההידורים של מנהגי חב"ד. יוסי, שהיה יושב בדרך כלל במצג של נפילת אפיים בשיעור, פתאום שכלל את ההתנהגות שלו, וכל 5-7 דקות הוא היה מרים את הראש ואומר, אתם החבדיקים משוגעים, פסיכים. אני להתחיל יום בלי מצה מרובעת, עם שוקולד, אין על מה לדבר. אמא שלי בסירים, רק ציצות עם מצות ואורז, בלי זה אין, זה לא פסח בכלל, אתם לא נורמליים. זה היה מחאה בערך כל 5-7 דקות, והוא מוריד את הראש בחזרה. ערב פסח, המחנך שלו, שראה את הנשמה, נסע עד הבית שלו, של יוסי, והביא לו קילו מצות, בתקווה שמישהו מהמשפחה ישתמש בזה. אבל אותי אף אחד לא הכין לטלפון שקיבלתי בחול המועד. הרב מדבר יוסי, תגיד לי, אם אני אוכל ביס אחד מצה וביס אחד מהסלט, זה שרויה או שזה לא שרויה בתוך הפה? הטלפון כמעט נפל לי מהיד. מסתבר שמה שהוא עשה בכיתה זה היה קטן על מה שהוא עשה בבית. בבית הוא עשה מהפכה שלמה,
הוא לא אוכל את האוכל של הבית, של האחים שלו שבאים מהישיבות הקדושות. הוא יש לו סירים משלו, אוכל משלו, מוצרים משלו, ומאז הוא נהיה חבדניק משוגע. אחיי ורעיי השלוחים לעבודת הקודש, בשבילי הכינוס הזה הוא הזמן להתחזק ולהתרענן ולהיזכר בגודל הזכות והאחריות שיש בידיים שלי. הרבי הפקיד בידיי אוצר שאין יקר ממנו, את בנו יחידו. כל הסיבה שנולדתי, כל החינוך שהושקע בי, כל מה שקיבלתי כל השנים, הכל בשביל שאני אזכה לטפל בבן של המלך. גם כל השפע בגשמיות שיש לי, זה לא רק בזכות שאני מטפל בבן של המלך, אלא זה בשביל שאני אוכל לטפל בו באופן הטוב ביותר. אני יכול לספר הרבה מופתים שהיו לי, ברכות שראיתי בזכות העבודה וההשקעה בבחורים, אבל לא זה העיקר. העיקר לזכור שבזה תלוי ההתקשרות שלי לרבי.